בוקר טוב לכולם. אני שמחה מאוד לארח היום את רוני דוניץ בשרשרת משמעות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. רוני הולך לפרוס לנו פה תהליך מרתק על זהות, זיכרון, משמעות ועל תקווה. שמי מאיה קדוש, אני פורשת כוחות הביטחון, מטפלת CBT, יועצת ארגונית, מרצה ומלווה אנשים בתהליכי התפתחות. בעבודה שלי וגם בחיים האישיים, כחובבת צבע וכצלמת, אני תמיד מחפשת איזשהו פריים מדויק, שבו הרגעים הקטנים, הפרטים הקטנים והנסתרים מתחברים לתמונה גדולה ובעלת משמעות. והיום אנחנו מארחים את רוני שהסיפור שלו בדיוק השזירה הזאת, בין זיכרון העבר לתקווה של העתיד. אז רוני, בוקר טוב. בוקר טוב, מאיה, איזה פתיח מרגש. תודה. רוני, אם הייתי שואלת אותך, איך מציגים אותך? איך היית פותח? וואלה, זו שאלה כל כך חשובה, כל כך בעייתית, אז טוב שהתחלנו בדבר הזה. אני לא יודע אם צריך להציג אותי בפוקוס המקצועי קודם או האישי, כי בסופו של דבר המקצועי והאישי התערבבו לי בחיים הרבה מאוד. הייתי אומר דבר כזה, אני רואה את עצמי כאדם שהוא חפשן בדרכי החיים, במובן החיובית של המילה. אדם שבאמת מנסה לדבוק באותנטיות ולגלות את הדברים הנכונים עבורו, וגם מתוך הדברים האלה להעניק לסביבה, לכל מי שאני יכול להעניק. אז זה, בוא נגיד, זה הדבר הפנימי יותר. בדברים הטכניים, מקצועיים, אז אני מאמן אישי לחיים כבר 22 שנה, מנחה קבוצות על משמעות ותבונה, גם בגיל השלישי. אני גם כותב כל מיני דברים, ועובד עם איזה ארגון שמקדם התפתחות אישית ורוחנית, אפשר להגיד, בגיל מבוגר. אני חושב שזה אומר את הרוב. וואו, זה נשמע כיוון מאוד מאוד מרתק. רוני, אני קראתי את האינטרו שלך לקראת הפודקאסט הזה, כן. ועלו שם שלושה צירים מרכזיים. עלה שם איזשהו ציר של הנדודים שלך, ככה לאורך כל חייך, בין תרבויות שונות, בין מדינות שונות. עלה ציר נוסף של הזיכרון והשואה, ועלה ציר נוסף סביב המשמעות, הלוגותרפיה, הסייג'ינג שמאוד מרתק אותנו. איפה היית רוצה להתחיל לפתוח את הדברים? אני חושב שצריך להתחיל באיזושהי רמה כרונולוגית, למרות שהכרונולוגיה לא תמיד הדבר הכי חשוב, אבל אני אתחיל בזה שאני נולדתי וגדלתי בארצות הברית, לשני אנשים שלא היו אמריקאים. אבא שלי היה ניצול שואה, כשהוא הגיע הוא היה מחנך, הוא מנהל בית ספר, עיתונאי, ואימא שלי הייתה דור תשיעי בישראל, שהגיע לארצות הברית, בסוף שניהם חזרו לארץ. גדלתי בבית מסורתי, יהודי, ציוני, למרות שהייתי אמריקאי לכל דבר ואנגלית כשפת אם שלי, המפלוכו שלי לא היה בדיוק אמריקאי, היה איזה משהו מעורב, ואני חושב שזה מצביע על החיפוש הזהות, שנמשך עד היום וכנראה שיימשך איתי עד סוף ימיי. וזה בעצם הביא אותי לעלות לארץ בגיל 21, ולאחר מכן, אחרי השירות הצבאי, לפרוש ולבלות 5 שנים במזרח הרחוק של העמקה בדברים שדיברו עליי ברובד הרוחני והאישי, כמו אמנות לחימה אייקידו, טאי צ'י, צ'י קונג, והמון שפות יפניות וסיניות, והמון בהודו, וההשפעה של ההוגה ההודי, הפילוסוף ג'יי קרישנמורטי, וזה בעצם עשה אצלי חותם מאוד חשוב, שגם היום, כמעט 35-40 שנה אחרי, הוא איתי. לאחר מכן התפתחתי, חזרתי לארץ ועברתי לתחום אחר לגמרי, בתחום הניהול הבינלאומי, שרציתי לשלב את התרבויות לעבודה יותר קונקרטית בביזנס. זה הספיק לי ל-15 שנה, ולאחר מכן הייתי כבר בארץ, ונכחתי שיש דבר שנקרא לו קואוצ'ינג, הייתי בין הקורסים הראשונים בארץ, וזה נדבק והיה מאוד חשוב המעבר הזה. ומאותו רגע, אנחנו כבר 22 שנה, אני מרגיש שאני מתפתח יותר ויותר כל הזמן ברבדים יותר עמוקים של משמעות, של תקווה וכדומה. אז אולי זה כפתיח, זה המקום שהייתי עונה.
רוני, אם עברת מעולם של קואוצ'ינג לעולם של לוגותרפיה, ומאוד מעניין אותי המושג הזה של הסייג'ינג, של ההתפתחות הזאת, מה ההבדל המהותי שאתה יכול לתאר בין החיפוש העצמי בגיל שהוא יותר צעיר, לבין המבט שיש לך והפרספקטיבה היום? וואו, זה חתיכת שאלה, מאיה. אני חושב שאני מה שנקרא באנגלית late bloomer, אבל לא late bloomer במיוחד טכנית. אני חושב שהיו לי הרבה שנים שהייתי במקום הלא נכון. אני חושב שהבחירה שלמדתי תואר ראשון חקלאות, תואר שני ניהול עסקים, והרבה שנים שעבדתי בפיתוח עסקי, בביוטכנולוגיה והייטק, אלה לא היו מקומות הנכונים עבורי. אבל היו בסדר. חלק מהכישורים היו לי, חלק לא היו לי, אבל לקח לי הרבה מאוד זמן, עד גיל 44, to break through. להגיד שאני בעצם רוצה לגעת באנשים.